ברוכה לכולכם ובוקר מבורך. אנחנו רוצים להמשיך בבנת חוכמת העץ חיים שיש לנו מאת דוד המלך ושלמה המלך עליהם השלום. הוא ותהילים מם, אנחנו אומרים כך, תהילים מם י"א י"ב: צדקתך לא כיסיתי בתוך ליבי, אמונתך ותשועתך אמרתי, לא כיחדתי חסדך ועמיתך לקהל רב. אתה השם לא תכלה רחמך ממני, חסדך ועמיתך תמיד יצרוני. אז מילות המפתח שיש כאן, מילות הקוד, הם צדקתך, אמונתך, ישועתך, חסדך, רחמך. חמישה דברים שהקדוש ברוך הוא מעניק לנו מתוך זה, שזה מה שאנחנו עושים עם ילדיו, עם חברנו, וגם איתו, אפשר לומר, כן? כמו שכתוב לאברהם, והאמין בשם ויחשביה לו הקדוש ברוך הוא לצדקה. צדקתך לא כיסיתי בתוך ליבי. כלומר, הצדקה שעשית עמדי לא כיסיתי בליבי מלהודיע לרבים, כך אומר רבינו המצוא דוד. לא כיחדתי, לא מנעתי מלספר חסדך לקהל רב, בכדי להמשיך את ליבם אחריך. המטרה של יהודי, יהודייה, בכל מקום שאנחנו לקדש את השם, בדרכי נועם, לא בעטפה חלילה, בחרחמים, בחסד, להרבות חסד בעולם, עולם חסד ייבנה, בזה שאנחנו הרבה ברחמים, רחם, זה האותיות שלפני האותיות שינטת נון, אנחנו נמשוך אותם עלינו ועל סביבותינו, השתה בגלה בזמן קריב, ואמר אמן.